שלום חברים, היום רציתי לדבר איתכם על נושא מעניין קצת, מאיזה גיל בנות ובנים אמורים לקיים יחסי אישות. בן אדם שמסתכל בחשיבה טבעית בלבד, הוא יכול לראות שבגיל ההתבגרות 13-12, פחות או יותר לבנים ובנות, מתחיל אצלם תהליך של הכנת הגוף ללידה. זאת אומרת, לפני כן לגבר אין לו זקפה ולאישה אין לה מחזור. ואם אתה תגיד היום לאנשים, אתם יודעים, לפי חוקי הטבע כבר בגיל 12 אתם אמורים לקיים יחסי אישות ולהיות בזוגיות, להיות אתה נורמלי, בגיל 12 לא יודעת לדאוג לעצמה, אתה רוצה שתדאג לילד נוסף? אז אני חושב שזה באמת חומר למחשבה, למה הטבע תכנן אותנו בגיל 12 כבר ו-13 להיות מוכנים ללידה, ויכול להיות שהטבע מתכנן לנו שנהיה הרבה יותר מפותחים ממה שאנחנו היום. זאת אומרת, היום ילדים רואים את הטלוויזיה ומשחקים משחקים ומבזבזים את כל הילדות שלהם בשטויות והבלים, אבל אם הם היו מפותחים, אם הם היו לומדים נכון, אם היו משקיעים בהם נכון, יכול להיות שעד גיל כזה כבר היינו מספיקים להעניק להם את כל הידע הדרוש. וכשאני אומר לכם להחזיק ילדים, אז יש להם את ההורים שלהם ברקע, וההורים האלה יכולים לעזור להם, אבל דברים כמו לזרוע זרעים באדמה, זה דברים שגם הם יכולים לעשות אותם. לא צריך לחרוש את האדמה בעבודה קשה וכל הדברים האלו, מחכים שיורד גשם. ברגע שיורד גשם, האדמה נהיית גמישה, משקיעים את הזרעים באדמה, וזו העבודה היא מאוד קלה. לא צריך להשתגע בתחום הזה, ובעיקרון אני חושב שכל חוקי הטבע צריכים להיות ברורים והגיוניים ופשוטים, ככה שגם ילדים קטנים יכולים להבין אותם. לא צריך להתעסק בכל מיני מדעים מסובכים ודברים כאילו תיאוריות מסובכות וכאילו שקשה לתפוס אותם. אז זהו חברים, אני חושב שאם היינו מגדלים נכון את הילדים שלנו בגיל הזה, הם בהחלט יכולים לעמוד בדרישות שהטבע מציב בפנינו. ואני יודע שיש אנשים שיחלקו על זה ויגידו שצריך לחכות לגיל 18, גיל 20, גיל 25, יש כאלו שיגידו שאפילו בגיל 40, היום יש אנשים שהם לא מספיק מפותחים וצריך להסתכל על ההתפתחות האישית של הבן אדם ולא על גיל ספציפי. יש אנשים שהם מפותחים מהר יותר, ילדים קטנים שמגיבים לך כמו מבוגרים, ויש כאלה שההתפתחות שלהם היא יותר איטית וצריך להסתכל על כל אחד באופן אינדיבידואלי ולא להסתכל על גיל כרונולוגי. אז עד כאן להיום חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים. ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין אתכם. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, ועתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ מהשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.